לא שם מוחלט, נגיד, להבנה מוחלטת למשהו מוחלט, ואז זה שהוא רוצה להתקדם למוחלט, זה מושך אותו למעלה, ואז בזכות זה שהוא רצה להגיע למוחלט, בזכות זה הוא הגיע לאיזה משהו גדול, יחסי. ואז הוא נהיה שמח, הוא מרגיש עלייה, מתעלות והתחדשות וכו' וכו'. אבל בגלל שהוא באמת לא הגיע עדיין למוחלט, קודם בהיכלי התמורות, הוא לא הגיע לסוף. לכן עכשיו המוחלט מעורר אותו, ואומר לו, לא, מה שהבנת זה כלום. המוחלט מטיל ספק ביחסי, ואז הוא מתחיל להרגיש ירידה, ואז הוא מתחיל להרגיש ירידה, אז הוא מרגיש דאון, זאת אומרת, כל מה שהוא השיג עד היום, כאילו אין לזה משמעות, כאילו אנחנו לאיבוד, ואז מגלל שהוא רוצה את המוחלט, אז הוא מגיע ליחסי יותר גבוה. אבל זה עוד פעם מרגיש עלייה. אבל בגלל שהוא עוד להגיע למוחלט, אז הוא עוד פעם מרגיש נפילה. אז הוא מושך, הוא אומר, לא, אני רוצה יותר מוחלט. אז הוא מרגיש ירידה. אז בגלל שהוא רוצה יותר מוחלט, אז בסוף הירידה הוא מטפס למקום העוד יותר גבוה. ליחסי יותר גדול וכו' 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 עד שהוא מגיע למוחלט הסופי. וכשהוא מגיע למוחלט הסופי נגמר המשחק של היחסי והמוחלט. אבל עד שהוא לא יגיע למוחלט המוחלט המוחלט המוחלט, תמיד יהיה לו ירידה אחרי העלייה. תמיד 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 אתה נמצא פה, אתה צריך להגיע לפה. יהיה סוף, זה לא שם סוף, יהיה סוף, פה הסוף. אתה נמצא פה. אתה אומר, אני רוצה יותר להיות יותר אמיתי עם עצמי, יותר שמח, יותר משהו, לא משנה מה. אז אתה מתאמץ להשיג אותו, כשאתה מתאמץ להשיג אותו, אתה גם בדיכאון שאתה לא משיג אותו, אתה גם שמח מכך שאתה הולך להשיג אותו, ואז אתה משיג אותו, ואז אתה שמח מכך שהשגת אותו, אבל אתה שמח רק באופן יחסי, כי לא באמת השגת באופן מוחלט את מה שרצית. אז מתעורר בך הרצון, אני רוצה להשיג מוחלט, אז ככל שאתה חושב יותר על המוחלט, בתת מודע שלך אתה חושב על המוחלט הזה, למרות שאתה פה, אתה חושב על המוחלט שנמצא פה, ואז פתאום היחסי הופך להיות יותר קטן ויותר קטן ויותר קטן, כאילו בגלל שאתה מתחיל להתרומם, בגלל שאתה מתחיל להתרחק מהיחסי הנמוך, לכן אתה מרגיש ירידה. זאת אומרת, הירידה שאתה מרגיש, זה בגלל שאתה עלית למעלה והתרחקת מהיחסי הנמוך, לכן אתה מרגיש ירידה. עכשיו, למה אתה מרגיש ירידה? כי עוד לא הגעת ליחסי יותר גבוה ממנו. רבי נחמן אומר, ובאמת, ההתרחקות הוא כולו התקרבות. כל פעם שאתה מתרחק זה בכלל התקרבות. כי למה נובע תחושת הדיכאון? מכך שבעצם הטלת ספק במה שידעת קודם. אז זה נקרא התקדמות, זה לא נקרא התרחקות. אתה אמרת, אתה נגיד, מבין משהו, ואז פתאום אתה נכנס לדיכאון. פתאום כל התבנות שלך נעלמו. הם לא נעלמו. פשוט אתה הגעת, אתה עלית לדרגה יותר גבוהה, שהאמת שבך גדלה, ועכשיו אתה כל כך אמיתי עם עצמך, שגם כשהבנת קודם כבר נראה לך חסר משמעות. אז מבית מסוים אתה לא מחזיק בכלום. אתה לא מחזיק בכלום, אז אתה מרגיש רקנות. אבל מבית שני אתה לא מחזיק בכלום, כי קפצת למעלה מעל היחסי. אומרת, עלית ליחסי, היית פה, הרגשת מלא. אבל אתה עוד פעם קופץ למעלה, אתה כבר לא מחזיק את היחסי שפה, אתה עכשיו מנסה לתפוס את המדרגה הבאה. אתה מנסה לתפוס את המדרגה הבאה, עד שתתפוס את המדרגה הבאה, אתה מרגיש תלוש. אבל מה זה אומר מנסה לתפוס את המדרגה הבאה, שאתה מרגיש תלוש, זה בגלל שזה התרומם, אתה מעל המדרגה הקודמת. זאת אומרת שיש לך כמו חדרים. יש לך סוגים של חדרים, וכל פעם יש לך חומה, ואתה נכנס לחדר, ואתה שמח, וזה כיף לי, ונכנסתי לחדר וכו' וכו'. ואחרי שנכנסת לחדר, אתה אומר, כן, אבל אני עדיין לא יושב על הכיסא של המלך, אני עדיין לא סיימתי את המשחק. עכשיו צריך להתחיל להתאמץ מעצמך, לפרוץ את המחסום הבא. עכשיו, ברגע, עכשיו, לא משנה כמה אוצרות יש בחדר, אם אתה אומר, אני רוצה לצאת מהדלת, לא, האוצרות שבחדר לא מסמכים אותך יותר. אבל הוצאות לא הלכו לאיבוד, אתה פשוט רוצה משהו יותר טוב מהם. אז מה קורה? אז אתה פורץ את הדלת, ואתה נכנס לחדר הבא. אז אתה מגלה עוד הוצאות. כי עד שלא גילית את ההוצאות, זה נקרא שאתה מנסה לפרוץ את הדלת. אז אתה מגלה עוד הוצאות. אז אתה אומר, וואה, זה טוב, איזה כיף לי. אז אתה אומר, כן, אבל זה לא מוחלט, אני רוצה יותר מזה. אז אתה מתאמץ עוד יותר. עד שנגמר המשחק, עד הסוף, עד שיש סוף לדבר. מה אתה מבין? כאילו
התקדמות, זה בעצם כי זה, זה התהליך של העלייה למילוי החדש. התחושה של הרקנות היא בעצם שאתה מתרוקן מהשכלים הקיימים, המקיפים הקיימים, יש בתוך החיים אינפורמציה, ואתה מרוקן אותה החוצה כדי להכניס את החדש. אבל אם תשים לב, אתה אף פעם לא חוזר אחורה. גם כשאתה נופל, הנפילה היא תמיד יותר גדולה מהפעם הקודמת. וגם כשאתה עולה, אתה אף פעם לא עולה למקום שכבר היית בו. זאת אומרת, אם נגיד הבנת משהו, ונפלת, בפעם הבאה שאתה תעלה, אתה אף פעם לא מבין את מה שהבנת קודם. זאת אומרת, זה לא שאתה חוזר על עצמך. אם אתה נופל, הנפילה היא תמיד יותר קשה מכל הנפילות הקודמות, ואם אתה עולה, העלייה היא תמיד, שונה מכל העליות, היא תמיד יותר חזקה מכל העליות הקודמות. למה? כי היא צריכה להתמודד עם נפילה יותר קשה מכל הנפילות הקודמות. אם הבנת משהו ונפלת ממנו, אתה אף פעם לא עולה אליו בחזרה. גם אם אתה פתאום מבין אותו דבר עוד פעם, אתה מבין את אותו דבר עוד פעם בצורה אחרת. אמת? תשים לב לזה. כאילו גם אם נראה לך שאתה במקום, גם אם נראה לך שאתה מתחיל נופל, מאותו מקום, זה אף פעם לא אותו מקום. כי אם עכשיו הבנת משהו חדש, המשהו החדש, אם הבנת אפילו משהו שהבנת קודם, אתה לא בדיוק מבין כמו קודם, אתה מבין את מה שקודם, פלוס עוד משהו. למה? כי אתה כבר טיפלת בהתנגדות שהייתה אחרי משהו, כאילו אתה הבנת משהו, ובא ההתנגדות שלו, ואז הבנת עוד משהו. אז המשהו שהבנת עכשיו הוא שונה ממה שהבנת קודם. ואז מה קורה? ואז אתה מעלה את הרף של האמת, אומר לו, אני רוצה יותר אמת, יותר ודאות, יותר ודאות, יותר ודאות, יותר ודאות, יותר מוחלטות, יותר מוחלטות, יותר מוחלטות, יותר ודאות, יותר מוחלטות. וככה אתה בעצם, כל פעם שאתה מגיע למשהו יחסי, אתה מחסל אותו. אתה כאילו אומר, לא רוצה את היחסי, רוצה את המוחלט, לא רוצה את היחסי, רוצה את המוחלט, מרגיש רקנות, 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 רקנות. וככה אתה בעצם ממריא למעלה, המחלוקת מגביה את האדם. ככל שאתה אומר, ככל שאתה חולק על עצמך, ככל שאתה מתנגד יותר לתפיסות היחסיות שבתוכך, כך בעצם אתה מגביע את עצמך לכיוון המוחלט. רבי נחמן אמר, כמו עץ שהוא בנהר, ואם אתה רוצה שהוא יתרומם למעלה, הגלים, אם הם רגועים, מושט. אבל אם יש שערה, אז הם מתנפצים אחד לשני, מראים את העץ למעלה. אתה מבין את הכוונה? כן. אז הוא אומר, המחלוקת מגביע את האדם. זאת אומרת, אם בתוכך יש מחלוקת ככה, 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 בינתיים זה מרים אותך למעלה. מה שאני בא להגיד לך, שכשאתה חובר רקנות, ואתה אומר, איפה כל מה שהבנתי עד היום? איפה כל מה שהבנת עד היום? למזלך הגדול שכחת אותו, כי הוא יחסי. איפה כל מה שהבנת עד היום? זה לא איפה כל מה שהבנת עד היום, זה מה אני מבין עכשיו שגורם להיות בדאון. כי בעצם יש משהו שהבנת שהוא יותר גדול מכל מה שהבנת עד היום. יש את כל מה שהבנת עד היום. ואז אתה מבין משהו יותר גדול מכל זה, ואז זה מפיל את מה שהבנת עד היום, ואז אתה מרגיש נפילה. אבל כשאתה מרגיש נפילה, זה בגלל שבעצם אתה עלית לרמת אמת יותר גדולה, שהיא מנטרלת את כל מה שהבנת עד עכשיו. ואז אתה מרגיש שאתה בלי כלום. וככה זה ממשיך וממשיך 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 וממשיך, עד שאתה מגיע לשורש. כשאתה מגיע לשורש, נגמר המשחק. וזה לא מדויק אבל ככה זאת. אבל כי גם בסוף אתה מתקדם, אבל רק לפי שצריך ככה זה. אתה הבנת את זה? כן. רגע, זה תת מודעי? תסביר. לא, כאילו... לא אם אתה תת מודעי. לא, אבל האדם שאומר... אצלך אתה לא מבין את זה. למה אתה קשה לך להבין את זה? כן. כי אתה לא רואה את כל המהלך מבחוץ. אתה לא רואה מבחוץ איך זה יחסי וזה מוחלט. אתה לא רואה איך הדיכאון הוא יותר אמיתי מהשמחה. כן. אתה אולי לא רואה את זה. אבל אני רואה את כל התהליך. אני רואה, אוקיי, עכשיו הוא בן אדם היה בהבנה יחסית, עשתה אותו שמח, אבל היא לא באמת הייתה מוחלטת. עכשיו היא מצטה את עצמה, והוא רוצה להגיע למוחלט יותר גבוה. לכן הוא בדיכאון מההבנה הקודמת, כי כבר לא מחיה אותו יותר. זה, הבנו את זה? עכשיו אני אסיף לך עוד דבר, רבי נחמן אומר לגבי חלי התמורות, שגם כדי להיכנס לחלי התמורות, גם בשביל זה אתה צריך לצום ולעשות תעניות. כי לפעמים בן אדם חושב שהוא יגיע לאיפשהו, רבי נחמן אמר, לפעמים בן אדם נדמה לו שהוא לפני ולפנים, והוא היה בחוץ לגמרי. בן אדם הוא חושב שהוא כבר הפך להיות סופרמן, ואפילו עוד לא התחיל, עוד לא נכנס לכיתה א'.
רבי נחמן אומר שזה נקרא חנה התמורות. הבן אדם אסור לו לחשוב שהוא הגיע. עכשיו, אם בן אדם מבין את מה שאמרתי, אז אסור לו לחשוב שהוא הגיע. זאת אומרת, אם הגעת, זה לא משנה מה יגידו לך, אתה לא הבנת מה אמרו לך. זאת אומרת, אם נגיד לצורך העניין סיימת את החיפוש, גם אם אלוהים יגיד לך, תקשיב, לא הבנת, אז הוא אמר. אתה לא הבנת מה הוא אמר. עכשיו, כל בן אדם יכול להגיד לעצמו מה שהוא רוצה, אבל ברמה העקרונית, אם אתה מבין את מה שאמרתי, אז תבין שעוד לא הגעת. ורבי נחמן אומר שלפעמים בן אדם נכנס ונכנס לזה, והוא חושב שהוא נכנס לפני ולפנים, והוא עדיין נמצא בחוץ לגמרי, ורבי נחמן אומר שגם בהיכלי התמורות, כדי להיכנס אליהם, גם שם אתה צריך לעשות צורות וטעניות. זאת אומרת, גם להגיע למצב שתחשוב שהגעת, זה גם צריך להתאמץ. אבל עדיין אסור לך להסתפק בכך. צריך להמשיך, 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 עד שאתה מגיע לאבסולוטים. יש בסך התהליך שלה. בכל מקרה, המסר הוא פשוט. פעם שאתה מגיש ירידה, הירידה נובעת מכך שבעצם הפכת להיות יותר אמיתי, יותר מוחלט, והטלת ספק גדול בכל מה שאתה יודע עד עכשיו. ולכן כל מה שאתה יודע עד עכשיו נמחק ונעלם ונשכח ממך. יש משפט שכתוב בגמרא, של הרב אחד שרצה לשכוח את תלמודו, אז אמרו לו, תתענה 40 יום כדי שתשכח את תלמוד בבלי, תלמד תלמוד ירושלמי. אז רבי נחמן אמר, שאם אתה רוצה ללמוד תורה חדשה, את התורה של ארץ ישראל, באנלוגיה לארץ ישראל, אתה צריך לשכוח את התורה של חוץ לארץ. אבל רבי נחמן אמר, אם אין לך כוח לצום, אתה יכול להתגאות. וכל המתגאה רוחמתו מסתלקת ממנו, ואז אתה תוכל לשכוח את התורה הקודמת ללמוד את התורה החדשה. אבל הוא אמר, אתה צריך לעשות את זה בחוכמה. למה? כי מי שמתגאה, חוכמתו מסתלקת ממנו פנייה טיפש. לכן אתה צריך להתגאות, שחוכמתך תסתלק ממך, אבל לא שתהיה טיפש. כי אם אתה תהיה טיפש, אתה בסוף תשכח גם את הבבלי וגם את הירושלמי. אתה תהיה את הצקח מכאן מכאן. לכן אתה צריך להתגאות, כדי לשכוח את התלמוד של ארץ של חוץ לארץ, אבל בבחינה כזאת שעדיין תישאר חכם, כדי ללמוד את התורה של ארץ ישראל. עכשיו, מה זה אומר? מה מהות העניין? מהות העניין, שברגע שאתה רוצה להביא משהו חדש, אתה חייב לשכוח את הישן. עכשיו, מה זה נקרא להתגאות? להתגאות בכוונה שאתה מושך את עצמך למוחלט. אם אתה מושך את עצמך למוחלט, אוטומטית אתה שוכח את הישן, ואתה מתחיל לקבל בדברים חדשים. לבן את הכוונה? Yeah. אתה לא צריך לצום פיזית. הכוונה היא, אתה צריך לצום במובן הרעיוני, אתה צריך להתגאות, להגיד לו, אני רוצה יותר מוחלט, רוצה יותר בטוח. שבאמת מסוים, זה גם סוג של ענווה, זה כאילו, אתה אומר, אני כלום, אני כלום, אני רוצה את... כי... להגיד אני רוצה יותר מוחלט, זה בעצם להפוך את היחסי לכלום. תרכז טוב טוב. להגיד אני רוצה יותר מוחלט, זה בעצם להפוך את היחסי לכלום. שזה סוג של ענווה בכלל. ככל שאתה רוצה יותר מוחלט, ככה דברים היחסים הופכים להיות כלום, שזה בכלל ענווה. אז שזה בעצם אומר שעל ידי שאתה אומר אני רוצה יותר מוחלט, זה כאילו גאווה, מצד שני זה ענווה, ואז אתה הופך את עצמך לכלום, ואז אתה מגיע למוחלט האולטימטיבי לצורך העניין. מה שאני מסביר לך עוד פעם, אם אתה מרגיש משבר, או כשתרגיש משבר, תבין, אבל אני יכול להוסיף לך על זה עוד דבר, כשאתה מרגיש משבר, תבין שזה בגלל שיש בתוכך משהו אמיתי שמתעורר נגד התפיסות היחסיות שלך. עכשיו אני אחדש לך חידוש נוסף. אם אתה רוצה להתקדם יותר מהר, אתה צריך לא לפחד להרגיש רע, מזה שהתפיסות היחסיות שלך הולכות לפח. אמרתי לך את זה פעם, אני אחזור לך את זה עוד פעם. יש תפיסות יחסיות. אם אתה אומר אני רוצה יותר להתקדם, המחיר, אני רוצה להתקדם יותר מהר, המחיר שאתה צריך לשלם זה להיפרד מהיחסי. להיפרד מהיחסי פירושו, להרגיש רע, להרגיש תלוש, להרגיש וכו' וכו'. איך להיפרד מהיחסי? על ידי שאתה מטיל בו ספק, על ידי שאתה מצמיד אותו לאמת המוחלטת. אם אתה לוקח את כל הדברים הטובים, כל התפיסות שלך, לא הדברים הטובים, אם אתה לוקח את התפיסות שלך ומטיל בהם ספק יותר גדול,
במובן של מנסה לאמת אותם בוודאות יותר גדולה, זה בעצם גורם לך להגיש רע, כי זה גורם לך להגיש עוד פעם תלוש, עוד פעם בלי דרך, עוד פעם בלי כיוון, עוד פעם בלי מטרה, עוד פעם בלי משמעות, עוד פעם קונפליקט. אבל זה בעצם בגלל שאתה הולך למוחלט יותר גדול. תלך למוחלט יותר גדול, שתגיע לתחנה הבאה, תגיע למוחלט יותר גדול. זה הדרך. זאת אומרת, אם היחסי לא מספק אותך, אם אתה רוצה להתקדם יותר מהר, הדרך היא על ידי שאתה תתחיל לוודא בוודאות גדולה יותר, באמת אמיתית יותר, את מה שאתה כבר יודע, ואז אתה תצטרך לשלם מחיר. המחיר אומר שאתה תתחיל להרגיש יותר רע מזה שאתה מאבד את האחיזה במה שאתה יודע עד עכשיו. זה הסיפור. ואין דרך להתקדם קדימה בלי שאתה מוכן לשלם את המחיר של הרע שבדרך. אם כן, אתה אומר, לא רוצה להתקדם בשום מקום. אם אתה מצליח להאמין לעצמך, סבבה. אבל אם אתה מסוגל לחשוב על האופציה להתקדם, אז אתה עדיין רוצה להתקדם. ולכן אתה לא מצליח להאמין לעצמך. ובכל מקרה, אני אומר עוד פעם. אני הסברתי את זה הרבה פעמים, נסביר את זה עוד פעם. כדי להתקדם, אם אתה רוצה להאיץ את ההתקדמות שלך, אתה צריך להעלות את הרף של החשיבה המוחלטת שלך, זאת אומרת להיות בטוח בדברים בצורה יותר אבסולוטית, וככל שתעשה את זה יותר, ככה זה יגרום לך להגיש יותר רע, כי זה יגרום לך לאבד את האחיזה בתפיסות היחסיות, אבל זה גם יקרב אותך לתפיסה מוחלטת. ובסוף, מה שיהיה, אם בסוף תגלה שהמציאות רעה, נגיד, אם תגלה שהמציאות טובה, באופן מוחלט, נגלת באופן מוחלט. ואם תגלה שהמציאות רעה באופן מוחלט, פשוט אתה תהיה שלם מזה, כי אתה תהיה בטוח באופן מוחלט שככה זה, וגם אז יהיה לך תיבולה באופן מוחלט. בסוף יש אמת, כלשהי. והיא מה שהיא, היא לא יכולה להשתנות כי היא האמת. איך האמת יכולה להשתנות? האמת לא יכולה, האמת מוחלטת, לא יכולה להשתנות לכבודך. האמת היא מה שהיא. ואו שאתה תתאים לעצמך אליה, או שתסבול. אין דמוקרטיה, ככה זה עובד. ואם תגלה אותה, אז לא תנחם בה יותר, כי אתה תהיה בטוח שזאת האמת. מה אני נלחם בה? היא לא יכולה להשתנות. זאת האמת. האמת לא יכולה להשתנות. ככה שלא משנה מה תגלה בסוף, אתה תפסיק לריף עם המציאות. כי אתה תהיה בטוח שככה זה, עד כדי כך שלא תוכל לחשוב אחרת לשנות המציאות, ואז נגעלת. טוב, מה אתה מבין מה שאני מסביר לך? הדבר הראשון מה שאני מבין, שהשבר הגנוז נובעת מהשחרור שלי, מהתפיסות היחסיות. כלומר, משיכה פנימית של המוחלט, אז זה גורם לכך שאני מתרוקן מהיחסיות. משיכה פנימית יחסית למוחלט. כן, משיכה. כי אם היית משך למוחלט באופן מוחלט, היית מגיע אליו. כן. לא, גם את זה תזכור, אתה לא סובל בגלל שאתה מתקרב למוחלט, אתה סובל בגלל שאתה באופן יחסי מתקרב למוחלט. אם היית באופן מוחלט הולך למוחלט, גם היית ניגל. תזכור גם את זה. זה לא, מה, אם אני רוצה להתקרב למוחלט, אני סובל, לא, לא. אם אתה רוצה להתקרב למוחלט ובאופן יחסי, אז אתה מברדק לעצמך את המוח. אם אתה רוצה יחסי, תישאר ביחסי. אם אתה רוצה מוחלט, לך למוחלט. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה מוחלט, אז היחסי הזה לא טוב לי, אבל אני לא באופן מוחלט רוצה את המוחלט, לכן אני לא מתקדם עד הסוף. אוקיי. זה רעיון אחד. אתה הבנת את זה, מה שאמרתי? כן, כן. מה הבנת? הבנתי. תזמיר. הרע, או תחושת הרע, היא לא נובעת מזה שאני, כמו שאני גזרתי לכאורה, בגלל שאני רוצה את המוחלט, זה לא את היחסי, בגלל זה אני, התרוגון שלי מהיחסי והמשיכה שלי למוחלט, היא גורמת את הרע. זה מה שאמרתי, שזה לא נכון. למה? כי אם באמת הייתי מושך את עצמי למוחלט, באופן מוחלט, באופן מוחלט, אז גם אם אני מקבל אותו וזהו. אבל אני מושך את עצמי למוחלט. ואם באופן יחסי היית, לא, ואם באופן מוחלט היית מושך את עצמך רק ליחסי, אז אתה כבר ביחסי. נכון. אם אתה אומר באופן מוחלט אני רוצה את המוחלט, קיבלת אותו. אם אתה אומר באופן מוחלט אני רוצה את היחסי, קיבלת אותו. אתה כבר בו. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה באופן יחסי להתקדם יותר באופן מוחלט. עכשיו אתה מסבך לעצמך את המוח, כי אתה כאילו בתוך עולם יחסי, ואתה אומר אני רוצה מוחלט. אז איך אתה יכול להרגיש טוב?
אז או שתגיד, אני באופן מוחלט רוצה את היחסים ולא רוצה להשתנות, או שתגיד, אני באופן מוחלט רוצה את המוחלט ולא רוצה את היחסים. בשני תקבל את מה שאתה רוצה, אבל אתה לא יכול להיות בעולם יחסי, להגיד לו, אני רוצה את המוחלט, אבל לא באופן מוחלט אני רוצה אותו. אז תחליט, אתה בהסדר, כי אתה פה מגיע ליחסי, אתה פה מרוצה, ואתה פה לא מרוצה, ואתה פה לא פסה. אתה מבין את זה? אוקיי, ומה עוד הבנת מה השיחה הזאת? מה שהבנתי עוד מהשיחה הזאת, שאם אני רוצה להאיץ את ההתפתחות הרוחנית, את התפתחות הרוחנית, אז מה שצריך לעשות זה לקחת את התובנות הקיימות ולהטיל בהם ספק להטיל בהם ספק, על מנת להגיע לתובנות יותר אמיתיות. ומה העלות של זה? העלות של זה זה שאני אמור להרגיש רע מזה. או להפך, שאתה אמור להטיל פחות ספק. או לקבל את זה, או להשלים עם זה. אבל גם זה גורם לך להרגיש רע.